אוקיי, אז אנחנו באמת, המפגש הזה הוא מפגש שני, ואם הוא מפגש שני בנושא של עיצוב דרכי הערכה, אז אנחנו כבר מרגישים שיש לנו כאן סדרה, סדרה של מפגשים שאנחנו רוצים להמשיך ולהבנות אותם בהמשך הדרך, ואנחנו ממש שמחים ונרגשים באמת מאוד לארח שוב את דוקטור חני שילטון, שהיא עוסקת בתחום הערכה ומדידה כבר כ-30 שנה. היה לנו מפגש ראשון בינואר, ב-15 בינואר, אתם מוזמנים ומוזמנות להיכנס לאתר של מיטל ולראות, יש שם גם את ההקלטה של המפגש למי שאולי פספסה, בנושא של עיצוב הערכה חלופית, כשהמקרה בוחן שעסקנו בו והתמקדנו בו היה מקרה בוחן של מטלת ביצוע, והדגמנו בכל מיני דרכים איך אפשר גם להשתמש בכלים של בינה מלאכותית כדי להבנות את הדיאלוג של הערכה לאורך כל תהליך הלמידה, ולעזר ממש בכלי בינה מלאכותית לדיוק של הערכה כדי שהיא תהיה כמה שיותר מדויקת ומותאמת ללומד. וחשבנו שהמפגש הזה הוא איזשהו מפגש המשך של המפגש הקודם, שבו באמת נעסוק בבנייה עצמה של המכוונים. אנחנו יודעים שמכוון נכון של מטלות שונות, של משימות שונות, גם של מטלה מסכמת, גם בערכה מעצבת, מאוד מאוד תורמים לביטחון ולרוגע של הלומד, לעידוד של המוטיבציה, וגם משפרים הישגים בלימודים. אבל האתגר הגדול הוא באמת להבנות את המכוון ככה שיהיה מותאם למטרות ויבדוק באמת את מה שהוא אמור לבדוק. והיום אנחנו נתנסה בסיוע של בינה מלאכותית כדי לראות איך אפשר בקלות וביעילות לבנות מכוונים מאוד מאוד מפורטים. אז בעצם סדר היום מתמקד קודם כל בנושא של באופן כללי של מכוונים ברורים שמגדירים את המטרות של הביצוע. אנחנו נדבר, או חני תדבר, על עקרונות של כתיבה של מכווני הערכה מהימנים ותקפים, ואחר כך היא תדגים עם המון המון דוגמאות איך אפשר להסתייע באמת בצ'טבוט לכוות לרשום מכוונים אובייקטיביים בצורה קלה ויעילה. ולאחר מכן אנחנו גם נתנסה, נצא לקבוצות עבודה, תוכלו להביא ממש מכוונים כבר מוכנים שלכם, כדי ליצור אותם בקבוצות עבודה בהתאם להנחיות שחני תעביר, ולא לעזוב אחר כך, כי אנחנו נחזור כולנו לדיון ושיתוף במליאה מההתנסות הקצרה הזאת. אז חני, בבקשה. אוקיי, תכף אני אשתף, אבל אני רוצה להגיד כמה מילים. אני מרגישה שזה ממש זכות גדולה לעסוק בהערכה בעידן של בינה מלאכותית. אני חייבת לומר, ווידוי אישי, וגם מי שמכיר אותי יודע, ויש פה אנשי הערכה לא מעט שיכולים לשתף מההתנסויות שלהם, אבל כשאתה עובד עם מורים, מרצים, על פיתוח של כלים חלופיים ועל פיתוח של מכוונים, בדרך כלל השקעת הזמן שנדרשה עד עידן הבינה המלאכותית, אבל בשפה טבעית, נדרשו כל כך הרבה, הפיתוח לקח כל כך הרבה זמן, שכמה אתה יכול לפתח מטלות כאלה וכמה אתה יכול להשקיע במכוונים שהם ראויים, זה פשוט דורש המון המון זמן, ואני מוכרחה להגיד שמאז עידן הבינה המלאכותית, זה פשוט חלום. אני רק אספר ככה אנקדוטה קטנה, שקראתי ספר מעולה, כתבתי על זה גם בקבוצת בינה מלאכותית בחינוך, מי שנמצא שם, קראתי ספר מעולה, ורציתי לעשות ממנו סדנה, וביקשתי פשוט מהצ'טבוט, נתתי לו את שם הספר, אמרתי לו אני רוצה לעשות סדנה, אני רוצה לתת הרצאה ואני רוצה לעשות סדנה בנושא הזה, ואם אתה יכול להציע לי מה יהיה בהרצאה, מה יהיה בסדנה, מה יהיה במצגת, תחשוב על מצגת שיש לה 10 שקפים, וואו, חסך, הטיוטה הזאת חסכה עשרות שעות. אז
אני מתנסה בזה בכל המרחב העשייה שלי, לא רק בפיתוח של מכוונים, אבל בוודאי שבפיתוח מכוונים זה פשוט באמת חוסך, רק צריך לדעת מה לבקש, וזה מה שאנחנו נעשה היום. זאת אומרת, אנחנו נדבר גם על ההגדרות של המכוון, אבל גם על הפרומפטים שבעצם ייתנו לנו מכוון כזה שהוא ראוי. אז אנחנו מדברים על פיתוח מכוונים להערכת מטלות. אני מתייחסת לאלה שנמצאים כאן במפגש הזה ולא היו בראשון, אז אני אגיד להם איך הם יכולים לעשות השלמות קטנות כדי שהמכוון יהיה בזיקה למשהו שהם זקוקים לו, שזה לא יהיה סתם תכנון של מכוון, אלא באמת שישרת אתכם לעבודה שלכם. אז נלך לפי זה. אז על מה אנחנו נדבר? אנחנו נדבר על מכוונים, על קצת על התיאור וההגדרה. אני מרגישה שיש פה יותר אנשי הערכה מאשר אנשים אחרים, אבל בסדר, נעשה את זה בקצרה. נדבר על עקרונות לפיתוח של מכוונים יעילים, ניתן דוגמאות למכוונים, נדבר אחר כך על התפקיד של המכוונים בהערכה, איזה שימושים אפשר לעשות, אבל זה יהיה כבר, לא כתבתי פה את הסדנה, אבל הסדנה תהיה אחרי הדוגמאות, אתם תתנסו, ואחר כך נוכל לדבר גם על התפקידים של המכוונים ונעריך את המכוונים. אני כן הייתי רוצה לשמוע, וכאן אפשר או בעל פה או בצ'אט, סליחה, קפץ לי, ממה אנחנו, אתם, מרוצים או לא מרוצים, או הסטודנטים, מי שעובד עם סטודנטים, ממה הם לא מרוצים, ו... פשוט קופץ כזה. בהקשר למתן ציון, זאת אומרת, איזה תלונות אנחנו שומעים? אני פשוט לפני המפגש הזה, ביקשתי מהסטודנטים שיגיבו לשאלה הזאת, וקיבלתי ארסנל של תשובות, אבל הייתי שמחה לשמוע מכם. אוקיי. השקעתי כל כך הרבה ולמה קיבלתי ציון נמוך, זה וואו, אני שומעת את זה לא מעט. כתבתי המון על מה ירד לי, לא ברור איך הייתי אמור לענות, איך אפשר לשפר. עשיתי עבודה יחד עם, היא קיבלה יותר ממני, אז למה? אוקיי. הציון לא מפרט מה היה טוב ומה פחות. הורדת ציון לא, זה לא הוגן, הורדת ציון לא הוגנת. התשובות שלי הן כמו של, אוקיי, עד שמקבלים פידבק כבר לא רלוונטי, אני רואה שירדו לי נקודות על טעויות שטותיות. אוקיי, איך אפשר לשפר ולהגיש שוב? אגב, מעניין אותי, אפרת, האם אנחנו חושבים שכדאי לאפשר להם להגיש שוב? זאת שאלה. שאלה? כן. שאלה. אני אחר כך אתן כמה טיפים שאני עושה בקורסים שלי, שהם קורסים לתואר שני, ואני כבר אגיד שהם מעלים טיוטה ומקבלים משוב לפני שהם שולחים את העבודה הסופית. זאת אומרת, יש לכל אחד הזדמנות לשפר לפני שהוא מגיש את התוצר הסופי. המון המון עבודה, לא אוכל לעשות את זה בשוטף, זה כבר על המטלה עצמה. להגיש שוב זה חשוב, אבל לא אפשרי בקורס של 100 אנשים, נכון. ולכן אפשר להשתמש גם בהערכת עמיתים. אין ספק שיש הבדל בין קורסים שמספר המשתתפים שלהם הוא קטן, לקורסים של 100 אנשים, זה לא דומה, אבל ננסה לחשוב על פתרונות בכל זאת, או פתרונות ביניים, או פשרות שאנחנו כן נעשה בקורס של 100 אנשים. אבל אני אחזיק את זה בזיכרון, כי זאת הערה מאוד חשובה, שכל דבר כזה צריך לחשוב גם במסגרות של קורסים שהם עתירי משתתפים, מה שנקרא. טוב, אני חושבת שכאן אנחנו רגע נעצור, ו...
אנחנו יודעים שההגדרה המילונית היא שזה אינדיקטור, או שזה משהו שמראה על כיוון, על מצב מסוים, ומכאן זה הושאל לתחום של הערכה, וזה באיזשהו, זה מדריך, תדריך צינון, שבו בעצם אנחנו מארגנים קריטריונים שמשמשים להערכה של ביצועים של תלמידים, של סטודנטים במטלות פתוחות, בהקשר של הערכת הישגים, אבל אנחנו גם, וזה עיקר הדגש, אנחנו גם מדברים על איכויות של ביצוע. זאת אומרת, מכוון טוב עושה את ההבחנה בין רמות שונות של איכות הביצוע. נמשיך הלאה. אוקיי, אני אשתף שוב במצגת. אז ראינו את הדוגמה הזאת והתייחסנו אליה, ואני רוצה עכשיו לשתף דוגמה אחרת שאני עשיתי בהקשר לקורס אקדמי שאני מלמדת, ושהסטודנטים שחלקם עושים שימוש ב-AI כדי להתמודד עם המשימה. עכשיו, הקושי הגדול שלי היה איך להגדיר לעצמי ולהם איכויות שונות של שימוש ב-AI. עכשיו, גם עבורי זה חדש. כלומר, אני בעצמי מתנסה, זה לא, התחומים בערכה אני כבר, אין לי בעיה, אבל תחום חדש, וכן ניסיתי להגדיר לו גם מבחינת, ביקשתי ממנו להציע לי קריטריונים, וכמובן על זה עשיתי עבודה, אז נניח כאן אני מראה רק שלושה קריטריונים מתוך רשימה גדולה, של בחירת כלי AI שמתאים למשימה, כי לבחור, גם לדעת לבחור כלי של AI, זה מאוד מאוד חשוב, אני יודעת שאני בתחום של הערכה נעזרת הרבה מאוד בכלים, אבל אני כבר יכולה להגיד לכם ולשתף אתכם, שאם אני צריכה מכוונים, אני עושה את זה בקלוד, ולא במשהו אחר, כי הוא יודע הכי טוב להגדיר את איכויות הביצוע, והוא יכול לתת לי גם דוגמאות, כאן במקרה, תכף אני אדבר על המכוון הספציפי הזה, אבל הוא גם נותן לי דוגמאות שימחישו את התיאור שנמצא שם, גם הוא נותן את זה בטבלה, ניסיתי לעשות את זה עם ג'מיני, זה פשוט לא הולך, הוא לא נותן בטבלה, אני צריכה המון המון הוראות וללמד אותו כדי להגיע לתוצר ראוי, אז הנה למשל סוג של למידה שאני עשיתי, שאם אני רוצה לתכנן סדנה, רק ג'מיני, הוא אלוף, ולתכנן סדנאות, מפגשים, פעילויות לסטודנטים, הרצאות, מצגות, אם אני רוצה לתכנן תוכן, לא, אני לא עושה את זה בקנווה AI, כי זה לא מספיק מעמיק, ג'מיני יותר מעמיק, וכן הלאה. אם אני רוצה סקירת ספרות, אני לא אעזר באף אחד מאלה, אני אעזר בפרפלקסיטי, או ב... או ב... עוד כלי של רביט, או... אליסט, אליסט. אליסט, כן, אליסט בתשלום, אני באופן עקרוני כרגע לא משלמת, אז אני כל הזמן במעקב אחרי כלים חדשים שיוצאים שעדיין לא צריך לשלם, אז אני גם מתנסה וגם, וגם עושה בזה שימושים. אז העניין של בחירת הכלי היא נראית לי קריטית כשאתה מתנסה, וגם היום בסדנה הייתי רוצה שנתנסה בכלים שונים כדי שגם אתם תוכלו להגיע לתובנות. זאת אומרת, החוכמה היא לא להגיד אני כל הזמן משתמש בכלי מסוים כי הוא טוב, הוא טוב למשימות מסוימות, הוא לא בהכרח טוב לכל. אז מאוד חשוב לעדן את ההבחנות שאנחנו עושים לעצמנו, כשאנחנו עושים שימוש בכלים, ואני בדרך כלל לוקחת את אותו פרומפט ונותנת אותו בשניים שלושה, ומכניסה אותו לשניים שלושה כלים, כדי לראות איזה כלי נותן לי את התוצר הטוב ביותר, בתור תוצר ראשון. תמיד אני אצטרך לעשות על זה עוד עבודה ועוד שיפורים, אבל כתוצר ראשון זה יכול לחסוך המון שעות עבודה, רק לחשוב עכשיו אפילו על איך אני מעריכה תוצר שסטודנט עשה, גם באמצעות בינה מלאכותית. וזאת שאלה. אז כמובן ש... כמובן שכאשר הוא משתמש בכלי מתאים של AI, כשהמשימה היא לחבר, נגיד,
סקירת ספרות או ביקורת ספרותית או לא משנה, הוא משתמש בכלי ליצירת, הוא משתמש בכלי מתאים, הכי מתאים כדי לענות למטרה. אני, סתם דוגמה, אני משתמשת באידאוגרם לתמונות כשאני רוצה לשלב אותם בפוסטים או באיזשהו מסמך, והוא מאוד חלש, קלטי, מעצבת פנים, אז היא תשתמש במידג'רני, כי הכלי הרבה יותר מתאים למשימות האלה. אז גם כשמשתמשים, זה לא רק אם אני משתמש בכלי טקסט טו טקסט או טקסט טו טקסט ותמונה, אלא במשימה הספציפית שאני צריכה, מה הכי מתאים. עכשיו הגדרת איכות הפרומפטים, אם אנחנו מגדירים פרומפט באופן מאוד מאוד כללי, אז התוצר שנקבל לא תמיד יהיה מאוד מותאם בספציפיקציה למטלה שנתנו. אז אם אני אומרת לו תכתוב טקסט על מכוונים, אז זה יהיה מאוד, זה יהיה תוצר פחות טוב מאשר אני אגיד לו תכתוב טקסט על מכוונים, תכתוב איזשהו טקסט על מכוונים, תגדיר מהו מכוון, תיתן דוגמאות, אני מפרטת לו מה בדיוק אני רוצה, וככל שאני אפרט התוצר יהיה טוב יותר. כך גם עבור הסטודנטים שלנו, זאת אומרת, אם הם ייתנו, אם אני מבקשת שהם יבנו במטלה שנתתי, קהילה לומדת שחוקרת את הפרקטיקה של הערכה, אז שהם ייתנו דוגמה, אז אם הם יכתבו את ההגדרה הכללית, זה כמובן, התוצר שהם יקבלו יהיה הרבה פחות טוב מאשר אם הם יפרטו, או יכניסו את כל ההנחיות אפילו שאני נתתי של המטלה, יכניסו אותם לתוך ה-AI. עוד דוגמה, ואנחנו רואים כאן הבדלים בין רמות הביצוע השונות, למישהו שהוא מגדיר פרומפטים מדויקים ומותאמים אישית למשימה, עם הנחיות ספציפיות וברורות לכלי, למשל, הוא מספק רקע מקיף ל-AI. נגיד, אם אני רציתי להכין סדנה להיום, אז הגדרתי אם אני יודעת, או אני מכינה איזושהי מטלה לסטודנטים שלי, אז אני מגדירה שיש לי כך וכך סטודנטים, אתה המרצה שלהם, יש לך כך וכך סטודנטים, הם כולם לומדים בקורס לתואר שני, ביניהם יש ממגזר דוברי השפה הערבית, כלומר, ככל שאני אתן לו יותר רקע, המכוון יהיה מותאם. אם אני רוצה שהמכוון יהיה מותאם לסטודנטים, אז אני אכתוב לו, תכתוב את זה בשפה כזאת וכזאת, ותנגיש את זה גם לסטודנטים. אני חייבת לומר שכמה שאני, בעידן שלפני ה-AI, כתבתי מטלות, ואני מתנסחת באופן די מורכב, אני חייבת להגיד, זה לא, אמנם המטלות שלי הן מורכבות ואותנטיות וכן הלאה, אבל יש כאלה שהיה להם איזשהו קושי לפרק את המטלה המורכבת לאיזה שהם פיגומים לעצמם קודם כל, כדי להתמודד עם המטלה. אז היום אני מציעה לסטודנטים, קחו את המטלה, תכניסו אותה ל-AI, אני יכולה לעשות את זה עבורם, אבל חלק מהעניין זה שגם הם יתנסו כשהם מתמודדים בחיים האמיתיים שלהם עם מטלה מורכבת. תכניס את המטלה ותבקש שהיא תיתן לך הנחיות מאוד מאוד מדויקות בשלבים, ויעזור לך להתמודד עם המטלה. אז זה באשר למטלות, אני ככה גם קצת משחילה פה כמה תובנות. אז הוא מספק רקע על הנושא, על קהל היעד, המטרות של המשימה, דרישות העריכה, כדי לקבל תוצר רלוונטי במיוחד. אז אנחנו רואים כאן בעצם רמות ביצוע שונות, שיש ניסיון להגדיר איכויות, לא רק כמויות. אנחנו יודעים, או לפחות הרבה מכוונים מאלה שאני רואה, אז ההגדרה היא של כמות. הוא ציין רק שני מקורות, וברמת איכות יותר גבוהה הוא ציין 4 מקורות. אבל לא על האיכות המקורות, כלומר, משהו שיגיד גם על האיכות, איכות המקורות, איכות הכלים, איכות הפרומפטים, כלומר, שזה יהיה מנוסח ככל האפשר באופן תיאורי, ושעם פעלים התנהגותיים, וכמה שפחות שימוש במילים שיפוטיות. אם אנחנו היינו חוזרים עכשיו, אולי אני רגע אחזיר, המכוון שראינו קודם,
אז יש כאן הרבה מאוד מילים שיפוטיות. למשל, אלגוריתם עובד כראוי. מה זה כראוי? לא יודעת. עובד ללא שגיאות, שגיאה אחת זה בסדר, לא בסדר, לא יודעת. לא מתמצאת, אני אקח אולי את המדריך למורה בפדגוגיה שאני יותר מבינה. אז מטרות השיעור ברורות. מה זה ברורות? למי הן ברורות? יכולות להיות ברורות לי ולא לך. אבל אם אני אגיד שמטרות השיעור מנוסחות במונחים התנהגותיים וכאלה שניתנים לצפייה, אז זה יהיה ברור מה זה ברור. כלומר, ככל האפשר לתאר את זה באופן שהוא חד משמעי. ההנחיות למורה ברורות ומותאמות לפעילות. מה זה אומר מותאמות לפעילות? שיש הלימה בין הפעילות לבין ההנחיות, למשל, כן? שההנחיות, או דברים מהסוג הזה, או פתיח וסיכום מתאימים לפעילות. מה זה אומר מתאימים? עוד פעם, הרבה מאוד שימוש כאן במילים שיפוטיות. ככל שנשתמש פחות במילים שיפוטיות ויותר במונחים התנהגותיים, שמתארים התנהגות או מתארים תוצר את האיכות שלו ללא מילים, כמה שפחות, לפעמים אין ברירה, אני לא, באמת לא חושבת שתמיד זה אפשרי, אבל ככל שזה ניתן, לשאול את עצמי, מה זה אומר? מה זה אומר שזה ברור? איך אני יודע שזה ברור? למשל, זו דוגמה טובה בהצגה יצירתית ושיתופיות. כל המרכיבים הוכנו בהתאם להנחיות. מצוין. אז אני יודעת שאם היו הנחיות והמרכיבים הוכנו בהתאם להנחיות, אז זה יהיה מלוא הניקוד. נגיד שמכאן אני יכולה לגזור 50% מהמרכיבים, 25%, כן, לפחות כאן אפשר לגזור, כי זה מובן יותר. הפעילות הוצגה לעמיתים, אז זה בסדר. ביטוי לחשיבה יצירתית, חדשנות והעמקה, וואו. איך אני יודעת מה זה חשיבה יצירתית? אז אני חייבת לומר כך, שהמכוון הזה שהוא... המכוון הזה הוא באמת מאוד מאוד מפורט, זאת אומרת, זה לא שהמכוון גרוע, הוא מאוד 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 מפורט, אבל כן בקריטריונים או באיכויות הביצוע, אם אני רוצה לשמור על רמת מיימנות ככל שניתן גבוהה יותר, כדאי שזה יהיה מנוסח באופן חד משמעי. אני חושבת שתמי עוד בהתחלה הגדירה את כל השאלות שיש לה בעקבות המכוון, וגם אני מניחה שסטודנטים באותה מידה ישאלו את עצמם מה זה ברור, מה זה בהלימה וכן הלאה וכן הלאה. אז יש כאן ניסיון במכוון שאני מציגה לכם, יש ניסיון להתמודד עם הבעיה הזאת. אני לא אומרת שזה מושלם, בוודאי לא, וגם לא השקעתי בזה עוד את כל נשמתי, אבל כן זה נתן לי תוצר לא רע, תוצר לא רע בהתייחס למטלה. יש כאן עוד סתם מכוון שמצאתי באינטרנט, לא משהו ש... אבל יש כאן טווח של נקודות ברמות הביצוע השונות, וכמו שאמרתי קודם, יש כאן יותר... יש כאן גם התייחסות לאיכויות, גם התייחסות לכמות, באותו אופן. אז כמה מילים על המכוונים. קודם כל אני מציעה שהמכוון יכלול לפחות בין 3 ל-5 רמות ביצוע, 3, 4, 5 רמות ביצוע של איכות, כמה שאתם מרגישים שנכון לתלמידים שלכם, שיקללו בו לפחות 2 קריטריונים, אבל כמובן... כל קריטריון נגזר מהיעדים שרציתי להשיג או מהכישורים שרציתי לטפח אצל הלומדים. ייכללו תיאורים של איכויות ביצועים שמבחינים בין הבדל איכותי שהוא ניתן, מה שאמרתי קודם, להבחין באיכויות של הביצוע, לא רק בכמות שלו. שהקריטריונים יהיו עקביים לכל אורך רמות הביצוע, כלומר, שתהיה עקביות באותן התייחסויות שאני מדברת על הקריטריון. אם דיברתי למשל כאן על בחירת כלי, אז כל שיקולי הדעת של בחירת הכלים תעבור כחוט השני לאורך כל רמות הביצוע.
או הגדרת הפרומפטים והייחוד של הפרומפטים תוגדר לכל אורך רמות הביצוע. וכמובן שאנחנו צריכים להגדיר את הציפיות שלנו מכל אחת מרמות הביצוע ולנסח אותם, כמו שאמרתי קודם, בפעלים התנהגותיים שהם ברורים ושהם חד משמעיים. אני חייבת כאן לספר אנקדוטה קטנה אני שאלתי ככה, זרקתי לחלל האוויר שאלה באיזשהו פורום שאני נמצאת, שהוא קשור לפיתוח הדרכה, ושאלתי מה דעתכם על מועמד שבא לרעיון ומבקשים ממנו איזושהי מטלה, והוא מכין אותה עם AI. אז מישהי שם הגיבה לשאלה שלי, והיא כתבה שהיא בעצמה מראיינת, ושאם עשו את המטלה הזאת עם AI, אז אין לה בעיה, היא כבר יודעת להבחין אם התוצר הוא עם AI או לא, או נעשה באמצעות AI, ושהוא נעשה טוב. אז ניסיתי לברר איתה, ושאלתי אותה, מה הקריטריונים שלך? היא אמרה, אני מיד יודעת לראות. אמרתי, אוקיי, עכשיו אם את צריכה להעביר את הידע הזה שאת מיד יודעת לראות, אבל גם שאחרים יראו, אז איזה קריטריונים היית מגדירה? לא קיבלתי תשובה. כלומר, חלק מהעניין הוא שהרבה פעמים יש לנו סוג של ידע סמוי, ה-tacit knowledge הזה, שאנחנו מרגישים בבטן, ואנחנו יודעים מהבטן להגיד מה טוב, מה לא, אבל לא תמיד אנחנו ממלילים לעצמנו את ההגדרות, כך ש... גם נוכל להנגיש את הידע הסמוי שלנו לאותם סטודנטים או לאותם, זה לא אומר שאנחנו לא מקצועיים, אנחנו יכולים להיות מאוד מאוד מקצועיים, אבל ההמללה הזאת היא מאוד מאוד חשובה לסטודנטים, כי לסטודנטים, לתלמידים, כן, זה נכון מכיתה בעיניים, בכל גיל, לכל מערכת החינוך, להנגיש להם באופן הזה הם יכולים להעריך את עצמם ולנטר את השיפור שלהם לאורך רמות הביצוע. כלומר, גם כשהם כבר מקבלים איזושהי הערכה, שהם רואים שהם לא הגיעו להשיג את היעד מבחינתם, הם יודעים מה נדרש לעשות כדי להגיע לשלב הזה. נראה לי שאנחנו כאן נפסיק אפרת, ונשתף בסדנה, ואולי אני אגיד רק כמה מילים על הסדנה. אז הסדנה תהיה בקבוצות, בחדרים. משתפת חני? אני שלחתי לך כדי שאת תשתפי, כי אני לא הצלחתי לעלות את זה מהדרייב. כן, בסדר גמור. אני יכולה בינתיים, עד שאת תשלחי בצ'אט, לשתף את הקובץ שיש לי אותו לא בדרייב, ולדבר כן. על זה כמה מילים, בסדר? כן, ואני אשלח קישור למשימה. כן, בסדר גמור. אז הסדנה היא לבחון יכולות של מודלי שפה טבעית, בהתייחס לפיתוח מכוונים למטלות. זאת אומרת, קצת לראות מה אנחנו מקבלים, איזה תוצרים אנחנו מקבלים בצ'טבוטים שונים, אבל המטרה היא בעצם לייצר מכוון. אז אם אתם כולכם עושים גם באותו, משתמשים באותו צ'טבוט, באותו כלי, מודל שפה טבעית, אז זה גם בסדר. אלה שלא, אין להם שום מטלות או לא היו במפגש של המטלות, אז
אתם יכולים להשתמש בשאלות האלה שמופיעות בהתחלה כדי להגדיר, כדי לפתח מכוון להערכה של מטלה. תחשבו על ידע ומיומנויות שהייתם רוצים להעריך באמצעות המטלה. זה יכול להיות רק רעיון כללי. למשל, נגיד שאני נתתי לסטודנטים שלי לעשות פודקאסט, כל אחד צריך לעשות פרק של פודקאסט של 5 עד 7 דקות, שבו הוא מציג מאמר, כן? אנחנו יודעים שסטודנטים לא אוהבים לקרוא מאמרים, בטח לא באנגלית, אז כדי לייצר משהו שמשותף לכולם, סוג של גוף ידע כזה שמשותף לכולם, חשבתי שזה יהיה מאוד נחמד אם כל אחד יעשה פרק בפודקאסט על מאמר אחד, האחרים יכולים לשמוע, הם גם יעריכו, גם אני אעריך, ובאופן הזה אנחנו מכסים את ועכשיו אני אשאל איזה ידע ומיומנויות מיועדת המטלה הזאת להעריך. אז אני רוצה כמובן הסקת מסקנות מתוך המאמר, כן, אני אעשה לי איזושהי רשימה, וממנה אני אגזור את הקריטריונים שמייצגים את הידע ואת המיומנויות האלה, ואחר כך אפשר לייצג רמות של ביצועים של תלמידים, סטודנטים, ואני אתאר את המאפיינים הניפים של העבודה של התלמידים, סטודנטים, בין רמות הביצוע עבור כל קריטריון, מה שהראיתי לכם קודם. עכשיו, כאן יש הגדרות שאפשר בעיקרון להכניס אותן כפי שהן, בלי מראה המקום, אפשר להכניס אותן לתוך הצ'טבוט, ובעצם להגיד לו מה בדיוק אנחנו רוצים. אז אני אעביר את זה רגע לכאן. אתם יכולים, יש כאן קישורים, אתם יכולים להיכנס לכל אחד מי שעובד בתוצרים שלו באנגלית, אז צ'אט GPT הכי טוב, מי שלא, אז ג'מיני וקלוד הם מצוינים בעברית, יש את קופיילוט. אתם יכולים לבחור איזשהו כלי, או כלי שאתם כבר עובדים איתו, או כלי שהייתם רוצים להתנסות בו היום, ואתם יכולים לבקש ממנו שהוא יכתוב לכם מכוון. אני מציעה שתעלו לכלי איזושהי שאלה, מטלה שיש לכם, משהו אמיתי שישרת אתכם בעבודה שלכם. אני מציעה, כי זה הכי טוב, תמיד, לפחות מהניסיון שלי, אני מעדיפה להשקיע במשהו שישרת אותי מאשר סתם רק בשביל ההתנסות. אז אתם יכולים להעלות כל שאלה, מטלה, סוגיה, רפרט, בעיה, כל דבר שהוא שהייתם רוצים לפתח לו מכוון, או רעיון שיש לכם, כמו שסיפרתי עכשיו על הפודקאסט, איזשהו רעיון שיש לכם, שהייתם רוצים לפתח לו מכוון, ותוכלו להיעזר במתן מידע על השאלות הבאות, מה המטרות, להגדיר לעצמכם, מה המטרות, המיומנויות, נושא הלימוד שאני רוצה להעריך, מה מטרת הלמידה, מהו התוצר שיעיד על יישום המיומנויות והתכנים, כמו שאמרתי קודם, פודקאסט, מצגת והרצאה, עבודת מחקר תיאורטית או יישומית, רפרט, אוצרות של תערוכה, ניתוח סרט, הצגה של מאמר, תצפית, כל דבר שהוא, כלומר, תקחו את הרעיון, כמובן שמכוונים, כדאי להשקיע בהם, כשהם מיועדים למטלות מאוד מאוד מורכבות, כשזה מיועד לשאלה שיש עליה תשובה אחת נכונה, זה פחות רלוונטי, זה באמת רלוונטי למצבים שבהם, כמו הדוגמה שראינו, שאפרת העלתה, שהמטלה היא חדר בריחה, זה משהו שהוא מאוד מאוד מורכב, ולתכנן חדר בריחה, ואחר כך להעריך חדר בריחה, אז בתוך הסיפור של חדר הבריחה, אגב, בקריטריונים שם לא היה שום דבר שהתייחס לחדר בריחה, כלומר היה שם, כל הקריטריונים התייחסו לעבודה המחשובית שהיה צריך וכן הלאה, אז זה גם בסדר, זאת יכולה להיות החלטה שזה איזשהו ז'אנר מסוים, שאני לא מעריכה אותו, אני לא נותנת לו משקל, זה בסדר גמור, ובלבד רק שזה יהיה במודעות שלנו, אבל אם אני מחליטה שהיכולת של תלמיד להתמודד עם בעיה בקונטקסט מסוים, והקונטקסט הוא חשוב, כמו חדר בריחה, אז אני אחשוב איך אני מעריכה את הראייה
המערכתית של חדר הבריחה, כלומר לא רק הפעילות או של חדר אחד, אלא יש כאן משהו שדורש אינטגרציה בין כמה חדרים, אני לא מומחית לחדרי בריחה, רחוק מזה, אבל אפשר היה לבקש מבינה מלאכותית שתיתן לנו קריטריונים להעריך חדר בריחה טוב ולהוסיף את זה למכוון, כמובן רק אם זה חשוב לנו, אם זה לא חשוב אז בוודאי שלא. איך תראה המטלה, מה יהיו הנחיות ללומדים, ותבקשו להגדיר קריטריונים להערכת המטלה שאותה העליתם לכלי. זאת אומרת, אנחנו מתחילים עם קריטריונים. אני מציעה להתחיל קודם עם קריטריונים ולעשות את זה בשני שלבים, כי ככל שאנחנו נותנים הרבה מאוד שלבים לבינה, היא מפספסת חלק וזה דורש אחר כך לחזור אחורה, אז נעשה את זה בשני שלבים. כאן יש פרומפטים ממש לפיתוח המכוון שתוכלו להיעזר בהם, זה תכף כשתיכנסו או נכנסתם למסמך בדרייב. תנו לצ'טבוט תפקיד, תגידו לו אני מורה לכיתה ג' או אני מרצה באוניברסיטה לקורס בהערכה בחינוך בתואר השני, תציעו לו כמה שיותר פרטים, אני רוצה להעריך תשובות ביצועים, אני רוצה להבחין באיכויות הביצוע, מידע על קהל היעד שלי, על סוג הנמענים, מה ההנחיות או סוג המסרים שאני רוצה ממנו, תוצאות שאתם רוצים לקבל, תכתוב לי מכוון בטבלה שכוללת את הקריטריונים להערכת המטלה על סולם בין 4 דרגות איכות, למשל. עכשיו, מי שפחות מנוסה בעבודה עם AI, אז אם אתם כל הזמן שומרים על אותה שיחה, אתם לא צריכים לחזור ולהגדיר לו מה הייתה המטלה קודם כשדיברתם עליה, או איזה קריטריונים הוא נתן לכם, אלא בהמשך לקריטריונים שנתת לי, אני רוצה כך וכך. זאת אומרת, בתוך אותה שיחה אנחנו כל המידע קיים והוא מתייחס כל הזמן למידע שהעלינו אליו באותה שיחה. כל מידע שהייתם עשויים לכלול אם הייתם מטילים את המשימה על חבר צוות, תדמיינו שאתם מדברים, אני כל הזמן אומרת, הבינה המלאכותית זה החברה, החבר הכי טוב שלי, זה ממש כמו פרטנר מקצועי, אז תחשבו שאם הייתם רוצים לתת הנחיות למישהו מהתחום על איך לבנות את המכוון או מה חשוב לכם, והייתם נותנים את ההנחיות האלה לעמית שלכם, אז ככה תעשו גם עם הכלי של הבינה המלאכותית. אם הכלי מספק לכם תשובות גרועות, תיתנו לו משוב, תגידו לו, זה לא מה שאני התכוונתי, או זה לא מתאים, או השתמשת בהרבה מאוד מילים שיפוטיות, אני מבקשת מילים תיאוריות במונחים התנהגותיים, אני יכולה את כל זה להגיד לו, בקיצור זה שיחה, זה לא לקחת כמה פרומפטים ולהכניס, כלומר, סדרה של הנחיות, אלא זה סוג של שיח שכל פעם על פי התוצר שאתם מקבלים, אתם עושים לו הערכה ביקורתית, ואתם משפרים תוך כדי את התוצר. אוקיי. ובסוף אנחנו נעשה הערכה ביקורתית וננסה לנתח ולהשוות בין מודלים שונים של השפה הטבעית, והכי חשוב זה מה אתם למדים מהסדנה הזאת. אז נראה לי שיש לא מעט עבודה, ואני כן. מציעה כל קצת, אם אתם רוצים לשתף בתובנות שלכם, בהתנסות שלכם, מה יש לכם להגיד על ההתנסות? אני חייבת לומר שהציפיות שלכם שב-30 דקות או כמה זה היה, אז רק התחלנו לדבר מה אנחנו רוצים ונגמרו בערך. כאילו, זה, מה קרה פה? לא יודעת, אצלי? לא יודעת, יש אצלי. נעלמנו לך? כן, לא יודעת, קאנסל, טוב. אני אומרת, הציפיות, רק התחלתי לחשוב על מה אני רוצה, הרי לכל אחד, אני משערת, אני מדבר בשבילי. נכון. יש לי כל כך הרבה דברים, זה רגע, על מה כדאי, איזה תוכנה, עכשיו, גם הבן זוג, מי שהיה איתי, אז כאילו לא, זה לא ריאלי היה לפתוח, מה, כאילו לעשות משהו, אבל זה היה טוב, כאילו בסך הכלי זה כאילו נתן איזושהי חשיבה, ולמדתי גם ממי שדיברתי איתו, אריה במקרה כאן, וזה היה מעניין, אבל צריך לעשות פגישה שהיא רק על זה. רק על זה, אוקיי. זה לא, כן, אני, זה ברור שזה רק טעימה קטנטונת אמור להיות, כי
זה לא סדנה מלאה בנושא הזה, אבל... אבל שאלה, הציפיות היו שנפתח תוכנית IA ונתחיל לשאול? לא עשינו. כן, אפשר היה לעשות את זה. אז אי אפשר. תכף אנחנו נראה טובה עשתה את זה, אולי בגלל שאני לא הפרעתי לה. טוב, בוא נראה. אבל לפני טובה, אולי יש עוד אחרים שיש להם איזו תובנה או התנסות, או רוצים לספר על משהו שהם עשו. אני הרווחתי, שלום לכולם, אני הרווחתי מכוון, מותק של מכוון בזכות יעל, נכון? אוקיי. אני לא סיימנו, רוני. לא, הנה, הנה, אני יכולה להראות לכם את התוצר. נכון, אבל לא כתבנו שאנחנו רוצות את זה בטבלה, ולא כתבנו. הנה, אני יכולה להראות לך, זה תוצר. יפה, אם זה הצליח לך עם מה שהסברתי לך עד כה, זה גם יפה. לא, יצא אחלה תוצר, עכשיו צריך לעבוד עליו כמובן, זה כל הסיפור של ה-AI, אבל יצא תוצר, יצא... הוא בעצמו עשה לי 5 מדרגים, 5 רמות לא מעוניינת, קצר ל3, שים בטבלה, יצא אחלה. יש לי, מי שרוצה, אני יכולה למכור. תתקי אותנו, בוא נראה. אני גם יכולה לעזור למי שצריך. רגע, הנה בבקשה, זה. רק שנייה, איפה קלוד שלנו? משתפת, רק רגע בבקשה. הנה התוצר עם הפרומפטים. רגע, עוד לא שיתפת אותנו. עוד לא. היא יכולה, היא קו? אני אראה... לא, לא צריך קו. משהו כן. יופי, הנה. אז זה היה הפרומפט הראשון, והוא נתן לי, לא הספקתי בגלל שפשוט עוד לא הספקתי לקרוא את המהות, אבל זה חמוד. אז מיד אמרתי, בבקשה, ארגן לי את המכוון בטבלה, תמיד אני מבקשת. יותר מדי רמות ומדרגים, קצר לי, והנה חמודי. אוקיי. משימה, אני יודעת, אני מלמדת מפות מושגים, אני יודעת מה הקריטריונים שלי, שמנו אותם בפרומט, וזה הביא בסדר. עכשיו באמת יש עבודה עליו. אוקיי, אבל זה עדיין, זה בכל מקרה חוסך זמן של להתחיל לחשוב. מה שמאוד בולט זה באמת שהוא נתן לך תיאורים התנהגותיים של בדיוק איך הדברים צריכים להיות, שזה גם מאוד מאוד עוזר לסטודנטים. נכון. נכון. זה היה רעיון. עוד מישהו רוצה? טובה, את רוצה לשתף? אני מאוד נהנית להשתמש בזה, זה חוסך לי הון תועפות של זמן. לגמרי. כמובן שאני צריכה לדייק את זה, I love this word in Hebrew, לדייק, לעשות דיוקיישן, ולכתוב את זה בטבלה, ולבדוק שבאמת אחד על אחד, מה ש-ChatGPT כתב לי, מתאים, אבל כן. את יכולה לשתף מסך, להראות את התוצאה. בכיף. הנה מה שעשיתי, יכולים לראות את המסך שלי. אני כתבתי לצ'אט GPT, good afternoon, please create an assessment rubric for the following task. The assignment was given to third-year college students who are learning to be ESL EFL teachers in Israel. Good afternoon, could you please provide details? Here is my task with your partners in an attack. It's called a task שנתתי לסטודנטים שלי. Okay, and then it says, here's an assessment rubric. אז הנה, זה נתן לי את assessment rubric, 1, 2, 3, 4 פרמטרים, collaboration, לא יודעת איך אפשר למדוד את זה, אני לא, זה אני צריכה לבקש מ-ChatGPT, how do you say, I don't like this part so much. Completeness and accuracy of task completion, אז זה מאוד נחמד, אבל זה מאוד גלובלי, זה עדיין, אני צריכה לעבור, אחד אחד. Clarity and organization of submission. טוב, this, זה מאוד ברור. Critical thinking and reflection. אז זה גם דורש ממני לבחון כל אלמנט. אז אמרתי, זה מה שהוא כתב לי, ואז אמרתי לו, nice, but please relate to all of the actual content they had to create. התוכן עצמו. Here, certainly, he says. ואז הוא פשוט הרחיב, ועשה copy-paste מהמילים שאני שמתי בתוך המטלה שלי. שוב, אני צריכה, על מנת לבחון את ה-collaboration with partners, אני צריכה בעצם לשאול אותם בשיעור,
איך הם עשו את זה ומי עשה מה. אז זה קצת פחות טוב. אני לא דייקתי את זה, אני לא עשיתי קופי פייסט והתחלתי, כן. שנייה, במקום לשאול אותם בשיעור, את יכולה לבקש ממנו שיתכנן לך דף דיווח מי תרם ומה הייתה התרומה שלו בעבודה הקבוצתית. הוא יתכנן לך את הדף הזה, לא תצטרכי אפילו... יפה. לשאול. יפה, לאיזושהי מטלה אחרת, אני ביקשתי מ-ChatGPT להכין peer assessment page, כאילו מבוסס על מה שנתתי, שכל אחד תיתן את הערכת עמיתים, ואז הם היו צריכים להעלות את זה לפורום של הקורס, במטלה הספציפית הזאת, וכמו שאת אמרת שאת עושה, והסטודנטיות היו צריכים בעצם להגיב, אם הם הסכימו או לא הסכימו. לימדתי אותם איך לכתוב איזשהו משפט הרכה שמראה את הטוב קודם והחיובי, ואחר כך מראה את מה נדרש לשיפור. אז זהו. יופי, תודה רבה, טובה. עוד מישהו רוצה להגיד משהו, לשתף? אז אם נשארו לנו עוד כמה דקות, אז אני כן רוצה לשתף אתכם רק בשימושים שאפשר לעשות במכוון, כדי שנוכל לסגור מעגל. ואני אגיד כך... סגור מיקרופונים, בבקשה. קודם כל, המכוון יכול לשמש כלי להערכת למידת התלמידים, הסטודנטים, הוא מתאר את הציפיות שלנו מהם, והוא מספק משוב. אנחנו יכולים ממש להשתמש בתיאורים האיכותניים האלה שמופיעים בתוך המכוון כשאנחנו נותנים משוב לסטודנטים. בגדול, זה כמובן מסייע להם להבין את הציפיות מהם, ובעיקר הם תורמים לפורמטיב אססמנט. זאת אומרת, אם אני נותנת מכוון כזה, שבו המכוון ניתן להם בתחילת עם המשימה, אז בעצם יש להם אפשרות לשפר את התוצר לאור המכוון. כלומר, מה שאני אומרת לסטודנטים, תכניסו את המכוון ל-AI, תבקשו ממנו שייתן לכם הערכה, ושיציע לכם איך לשפר את התוצר. תאמינו לי, זה פשוט הערכה מותאמת אישית, זה החלום... החלום של כל מרצה, של כל מורה אי פעם בחייו, שהוא יכול היה לתת הנחיה אישית לכל אחד ואחד מהלומדים שלו. ואני חושבת שהמשימה הגדולה שלנו היא, ואני אומרת את זה גם אם הייתי מורה בבית ספר, לא רק מלמדת באוניברסיטה, להפוך את זה ל-habit of mind. וברגע שזה habit of mind, אז זה כלי שאתה משתמש בו כל הזמן. הנכדה שלי, שהיא בת 10, קיבלה איזושהי עבודה יצירתית כזאת, שהיא לא יודעת אפילו איך לגשת אליה, ובדרך כלל היא דחיינית, סופר דחיינית. ואני לימדתי אותה להשתמש ברובי הבוט, ואז היא, להורים שלה, היא אמרה, רגע, אני אתייעץ עם רובי הבוט, איך לעשות את זה? אז אם אנחנו רואים בזה, אני קוראת לזה המסייע הצמוד אליי, אז כל דבר שהוא, אנחנו פשוט יכולים לעזר בו, ואנחנו גם כשאנחנו למשל משפרים את המכוון, אז אנחנו לא חייבים לקחת ולשפר אותו פיזית, אלא רק להגדיר לצ'טבוט מה בדיוק אנחנו רוצים לקבל, כדי שהתוצר יהיה בעינינו טוב יותר. ואני כאן חייבת לומר ש... אם אחד הדברים שמאוד הטרידו אותי בתוך הקורס שאני מלמדת הערכה בסביבה דיגיטלית, אחד הפרקים הראשונים עוסק בכישורי הלומדים, והם לומדים על מסגרות מושגיות, איזה כישורים היום מדברים עליהם, 2030, 2050 וכן הלאה וכן הלאה. אחד הדברים שהטרידו אותי, אז איזה כישורים בעצם אני רוצה לטפח אצל הסטודנטים? הרי אם אני נותנת להם להציג רפרט, הם מכניסים אותו צ'אט PDF, הם מבקשים ממנו שיסיק להם את המסקנות, שישווה להם בין מאמר, כאילו הכל כבר הם יכולים לעשות עם כלי בינה. אז מה בעצם, מה הם, איפה הם בתוך התהליך הזה? ונדמה לי שגם בהתנסות שלנו היום, גם בדיווחים שלכם, וגם בהתנסויות שלי, אם אתה לא מומחה,
אתה לא יודע להגדיר את התוצר באופן איכותי. ובשביל להיות מסוגל להגדיר את התוצר באופן האיכותי ביותר, שהוא יהיה ברמת איכות גבוהה, אתה מוכרח להיות מומחה. והשאלה שאני ככה שואלת את עצמי, ובאמת אין לי תשובה, האם כשלומדים בסיוע של AI, או מכינים תוצרים באמצעות AI, בפרט תוצרי הערכה, אבל בכלל, איך מפתחים ככה מומחיות? אין לי תשובה לזה. זאת אומרת, אני לא יצא לי עוד ללמוד משהו רק עם ה-AI, כלומר, באמצעות AI. בדרך כלל, לשתי בידיים, אני מניחה שכולכם כאן, לשים בידיים את הלמידה שלהם ואת ההבנות שלהם בכל תחום. אבל אחד הדברים שלמשל, ככה פתאום נפל לי הסימון, שגם אם אני לא יודעת להגדיר ל-AI בדיוק מה אני רוצה, אני יכולה לשאול אותו. כלומר, יכולתי לשאול אותו, אם אין לי מושג מה זה מכוון טוב, כאן במקרה הזה אני נתתי לכם פרומפטים שיכוונו לשם, אבל אם אין לי מושג, אני יכולה לשאול אותו, מה זה, תן לי קריטריונים למכוון איכותי, ותן לי דוגמאות לזה, וכשהוא נותן את זה, להכניס ולהגיד לו, עכשיו תעשה כזה, אבל בתחום אחר. זאת אומרת שהאיכויות של השאלות, מה שאת... נכון. בעצם אחד הדברים ש... עולה כאן ממה שאת אמרת, איך מלמדים לשאול שאלות פוריות, שאלות ש... נכון. שמקדמות, זה בעצם מיומנות מאוד חשובה, והתשובות מלמדות, לומדים נכון. רק כדי. נכון, נכון. ההבדל רק בין שאלות פוריות, שפעם נגיד לימדנו, כן. לבין השאלות האלה, הפרומפטים, mm-hmm. זה שאני צריכה לספק לו כמה שיותר מידע mm-hmm. קונטקסטואלי. כדי שהתוצר יהיה איכותי, וככל שאני אתן לו יותר מידע של הקונטקסט, התוצר שלי יהיה איכותי יותר. נראה לי שאני לא אעבור הלאה, כי אני יכולה עוד לדבר, יש לי עוד איזה 3/4 שעה, רציתי לדבר קצת על הערכה לשם למידה, אז איך אנחנו יכולים לקחת את המכוונים, ולעשות בהם שימוש כדי לקדם את הלמידה של הלומדים, אבל זה יהיה פעם אחרת. כן, אני חושב שנעשה מפגש נוסף בצורה זו אחרת. בשמחה. הסיום הכי טוב של פרק יכול להיות בשאלה, אז שתוביל למפגש הבא, אז המון המון תודה, חני. אין באדמה. ואני מקווה ש... חלק כאן כבר בתוך הסיפור, אבל מי שלא, אז זה הזמן לקפוץ למים. תודה רבה. נגיד חג שמח ושהחטופים יחזרו. נכון. לילה חג, הלוואי. אמן. נכון, אמן. תודה לכולם. אמן, אמן. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה. טוב, נתראות, עוד נדבר. בסדר, אוקיי. טוב, יאללה, ביי.